רבי יהודה. טוב, שלום לכולם, אנחנו פה בשיעור הקבוע, מסכת ברכות, שיעור מספר 63, מסכת ברכות, כיצד מברכים, פרק שישי, דף מ"א עמוד א' באמצע העמוד, היכן שכתוב פלי גבה רבי עמי ורבי יצחק. אז אנחנו היינו באמצע הסוגיה של מחלוקת רבי יהודה וחכמים, שיש לנו במשנה, האם מקדימים את השיבת המינים או חביב עדיף. הבאנו שיטה אחת של לולה, שמה הוא אמר בשיעור הקודם? לולה? ראולה, אולה אמר, המחלוקת שלהם זה ברכותיהם שוות. שרבי יהודה סבר מן שיבה עדיף, ורבנן סברי מן חביב עדיף. אבל אם אין ברכותיהם שוות, אז דברי הכל מה צריך לעשות, מברך על זה וחוזר ומברך על זה, ולא חייב להקדים איזשהו משהו, אלא חביב עדיף לכולם. ככה אמרנו לפי נירוש של הרש"י בתוספות. עכשיו, אנחנו נביא שיש בזה מחלוקת. יש הלכה? עוד לא. אומרת הגמור, פלי גבה, רבי עמי ורבי יצחק נפחא. שני אמוראים. אחד אמר, מחלוקת של חכמים ורבי יהודה, זה שבחותיהם שוות. שאחד מן שיבה, ואחד לא ממין שיבה, אבל שתי המברכה שלהם זה בורא פרי העץ. ורבי יהודה סבר מן שיבה עדיף, לכן צריך לברך עליו ולפתור את המין החביב. ורבנן סברי מן חביב עדיף, אז צריך לברך עליו ולפתור את המין שיבה. אבל בשן ברכותיהם שוות, כמו אמרנו מה? שהקודם דרום? לא, אמרנו אין ברכותיהם שוות, לדוגמה, סנון וזית, כן? שהוא הראשונה בתוספות למעלה. זה לא, זה פה לא הייתה הבעיה? רגע, אבא בשן ברכותיהם שוות, דברי הכל, בין לפי רבי יהודה בין לחכמים, מברך על זה וחוזר ומברך על זה. כן, ואז בעצם אין קדימה בסדר, מה שאתה רוצה. חייב לעשות עץ לפני אדמה. מה? עץ לפני אדמה. מה, אתה עושה אדמה אחרי זה עץ? לא, לא חייב. מה זה לא חייב? כרגע לא חייב. ראית פה מישהו שאומר שחייב? לא, אמרו לי ככה לעשות הכי טוב. לא, אבל עכשיו אנחנו לומדים את הגמרא. בינתיים אנחנו לומדים את הגמרא, אין אף אחד שאמר שחייב. אלא מה? רבי יהודה אמר. אם חביב לך קודם כל הצנון, תברך על הצנון. לא, לפי השיטה הזאת, באופן שאין ברכותיהם שוות, דברי הכל, גם לפי רבי יהודה, גם לפי חכמים, אתה יכול לברך על הצנון ו... ואם הצנון הוא העיקר. לברך על הצנון, ואחרי זה לברך על הצנון. אם הצנון הוא העיקר. לא אם הוא העיקר, אם הוא חביב לך יותר. אם הוא חביב לך יותר. יותר משיבת המינים. כן, חביב לך יותר הצנון, דברך על הצנון, לא על הזית. אז קודם כל תהיה בעברות פרי אדמה, כן. ואחרי זה העץ. ויש לך מי לסמוך. בטח. בטח. כן? דיברות שאין ברכותיהם שוות, ככה גם ההלכה, כמו אולה. זאת אומרת, אם מביאים לי נגיד מנגו, ומביאים לי נגיד בלוברי. כן. כן, ואני אוהב בלוברי. כן. יותר. יותר. מברך על החביב. בסדר? ואחד אמר, אחד אומר, פה זה כבר לא גמורה, הוא חולק, הוא אומר, אף בשאין ברכותיהם שוות, נע ממחלוקת, גם בזה יש מחלוקת. עכשיו הגמרא תסביר מה הכוונה. מה כשהגמרא, ביש, למה למאן דאמר בשאין ברכותיהם שוות מחלוקת, שפיר, מובן, כן, שהמחלוקת שלהם, על איזה מין אתה מברך כדי לפתור את המין השני, אלא למאן דאמר בשאין ברכותיהם שוות פליגה, שנגיד מדובר על זית וצנון, במאי פליגה? הרי באופן כזה בוודאי הוא צריך לברך על שני המינים. הוא לא יכול לברך על אחד ולפתור את השני, הרי זה ברכה אחרת. הגמרא עכשיו מתרצת הגמרא, אמר רבי ירמיה, להקדים. המחלוקת שלה עם איזה מין צריך להקדים, בוודאי שצריך לברך גם על השני. שאלה, על מה מברכים ראשון? לפי חכמים... מה שנברא ראשון. הוא מקדים לברך על המין החביב. מה שנברא ראשון, לא? לא, על החביב. ולפי רבי יהודה, על המין שיבה. עכשיו, מסביר פה הרשב"א, כן, מסביר הרשב"א, כן, מהראשונים, גם המקשן ידע שאפשר לפרש כך את המחלוקת של להקדים, שהלא גם לפי דעת אולה, שסובר שהמחלוקת שלהם היא בחותם שוות, נכון? אז מה המחלוקת שלו, שלהם לפי אולה? על איזה מין הוא מקדים? איזה מין מקדימים? אז למה הגמרא לא הבינה את זה גם זאת אומרת, למה, המקשן סובר, המקשן רצה לומר, רצה לשאול, וכי גם כשאין ברכותיהם שוות יש מעלה להקדים אחד לחברו? הלא בין כך מברכים על כל אחד מהמינים, תרצה את הגמרא, כן, גם באופן כזה יש הקפדה באיזה מין להקדים. אז למה בסידור זה רשום בסדר אחר? מה רשום בסידור? רשום בסדר אחר.
על המחייה ועל הגפן ועל הפרה ועל הפרה. אה, זה קשור, זה ברכה אחרונה. מי דיבר פה על ברכה אחרונה? לא, אני לא מדבר על ברכה אחרונה, אבל כאילו אם שאתה עושה כאילו... אגב, יש בזה דיון, מה מברכים קודם, בורא נפשות או ברכת המחייה? המחייה קודם. לא ברור. מה, בגלל שזה כתוב קודם? בסידור? זה לא קשור. למה לא? לא קשור. אתה יכול להגיד מצד אחד כן, כי זו ברכה שהיא יותר ארוכה ויותר מבוררת. מצד שני, איזו ברכה יותר פופולרית, יש מברכים על יותר דברים, בורא נפשות. מצד שלישי אתה יכול להגיד שנברך קודם כל על מעין שלוש, למה? כי מעין שלוש זה חובה, בורא נפשות הרבה אומרים שזה רשות, אתה לא חייב לברך, כמו שגם הזכרנו בגמרה. יש פה כמה וכמה זה. אני אומר שנסיים את הפרק הזה, אני אומר שנסיים את הפרק הזה, אולי נלמד אותו ככה הלוך למעשה. נביא ככה כבר הלכה למעשה, נלמד אותו אולי משנה ברורה, עם שולחן ערוך, נראה. אולי שיטות ראשונים. הכל פנים, בוא נראה את הראשי. כן? ראשי. מברך על זה. איפה זה לא? חד אמר, חד אמר. יש? ליד גיליון השס. במקביל לגיליון השס. חד אמר, אף ש... חד אמר מחלוקת בשליחותיהם שבו דוקד אמרן. אחי גרסינה, וחד אמר אב בשם וחותם שבועות מה ממחלוקת, הוא מפרש לה ואזיל. במה היא פליגה? ודאי לא מפטרה בחד הברכה. אמר רבי ירמיה בלהקדים פליגה. ולא גרסינה, אבל בשביל וחותם שבועות, מברך על אחד מהם שירצה. דאשתה בשאינם שבועות, מקפיד רבי יהודה הקדמתם. ואמר מין שיבה עדיף, שבא לפתור זו וזו, לא כל שכתוב, רשי פוסה פה גרסה אחרת שהייתה. הוא לא מסכים איתה. זה לא בגמרא שלנו, זה לא כל כך משנה. עכשיו ממשיכה הגמרא, עכשיו הגמרא מביאה ראיה לתירוץ הזה שאמרנו של רבי ירמיה. שמה? שרואים שיש לך, צריך להקדים, צריך להקדים. שיש עניין של קדימה, גם אם זה אותו ברכה יש עניין של קדימה. דיומא רבי יוסף ויתימא רבי יצחק, כל המוקדם בפסוק של שבעת המינים, כן? שכתוב בפסוק, מה כתוב בפסוק? אות א' למטה, ארץ חיטה ושעורה. וגפן ותאנה ברימון ארץ זה שמן ודבש. אז כל המוקדם בפסוק, מה שקודם בפסוק, הוא מוקדם לברכה. צורה קודמת, גפן קודמת, תאנה ברימון קודם. רימון קודם. שנאמר, ארץ חיטה ושעורה גפן ותאנה ברימון ארץ זה שמן ודבש. אז אם אלה רואים פה שגם במינים שאין בחותם שבות, כמו חיטה, נכון? חיטה כתובה לפני מה? צורה. לפני הגפן. אז צריך להקדים את המוקדם בפסוק. כמו רבי יהודה, אז כל שכן שיש להקדים מין שיבה לפני מין אחר שאינו ממין שיבה, כן? תקל ברשי, אמר רבי יצחק כולה, אלמה, רואים מפה כבדין על ההקדמה שצריך להקפיד ההקדמה. ורבי יהודה איתלה דרבי יצחק, מסובב כמו רבי יצחק, אילקח. לכן, כל שכן אחד אחד לה ממין שיבה, ממין שיבה עדיף. אתה רואה שאפילו בשיבת המינים אתה צריך להקדים אחד מהשני. לפי מה שקודם הפסוק, אז כל שכן שאיפה שזה לא שיבת המינים, שזה נגיד צנון, כן? או משהו אחר, כן? כל שכן שמין שיבה עדיף ברבנה, לך להוא דרבי יצחק, הם לא סובים כמו רבי יצחק. למה? במקום חביב הם לא סובים כמו רבי יצחק, חביב עדיף, תמיד נסובים שרבי יצחק, חביב עדיף. טוב, עכשיו הגמרא מביאה, לפי הדרשה שאמרנו שרבי יצחק, אז הפסוק הזה בעצם בא להגיד לנו את השבח של ארץ ישראל, והיא מזכירה את הפירות של ארץ ישראל לפי סדר חשיבות. אבל בפליגה דרבי רב חנן, זה חולק על דעתו של רב חנן. שהוא בכלל דורש את זה, דאמר רבי חנן, כל הפסוק כולו לשיעורי נאמר. הפסוק הזה בא ללמד אותנו שיעורי תורה. זו סוגיה מעניינת, שנדע את כל השיעורים שיש לנו, שיעורי כזית, קבצה וכולי, כל הדברים האלה, זה השיעורים. אז אם אלה לפי שיטתו, בואו נראה את הרש"י, דאמר רבי פליגה דרבי חנן, כן? עד רבי יצחק דאמר המוקדם קודם לברכה, כן? אלמה קרא לשבח ארץ ישראל בה, שיש בה פירות החשובים הללו, ומנעם כסדר חשיבותם. פליג עד רבי חנן, זה חולק עד רבי חנן, דאמר, לא בא כתוב להודיע שבח חשיבות הפירות בטעם שלהם, אלא שבחה של ארץ ישראל, שיש בה פירות ששיעורי תורה נתנים בהם. הארץ ישראל מאוד חשובה, שהשיעורי תורה שיש לנו כל האיסורים והמצוות, איך משארים את זה? לפי הפירות שלה. וכיוון דאחי הוא, לא הקפיד הכתוב בסדרם, שהרי בזו כולם שווים. לפי רבי חנן, אתה לא יכול ללמוד לפי הסדר שכתוב בפסוק, שזה מוקדם. למה? כי הרי לשיעורי תורה כולם שווים. כן? אני לא הבנתי את זה כל כך, אבל אוקיי.
רבי יצחק אומר לנו שהפסוק בא ללמד אותנו על שבח ארץ ישראל, ונדמה לי אפשר ללמוד מזה סדר קדימה, שחיטה תקדום לשעורה, וגפן יקדום לתאנה, ולתאנה לרימון. מה זה קשור לשיעורי תורה? לא, עכשיו מה שרבי יצחק אומר, זה לא כמו רבי חנן, כי רבי חנן אומר שאנחנו באים ללמוד עכשיו הפסוק, כמו שאמר שתגיד, לא למדנו, ללמוד מכל הפסוק הזה את השיעורים של התורה. שיעורים, בן אדם אכל חזיר, כמה הוא חייב, בן אדם אוכל מצה בפסח, כמה הוא צריך לאכול. שיעורים, זה אתה לומד על הפסוק. אבל לפי רבי חנן, זה לא בא להגיד לנו על קדימה של, של חיטה לשעורה ושעורה לגפן וכו'. למה? כי הפסוק הזה הוא בכלל מדבר על שיעורי תורה. כן מה? איך? כן מה, שיעורי תורה של מה? עכשיו הגמרא הגיעה, הנה עכשיו נימד את זה, זה הסוגיה שלנו. אומרת הגמרא מסבירה עכשיו אחד אחד, חיטה, מה זה חיטה, למה לומדים בחיטה? להגיד לנו, יש דבר שנקרא נגעי בתים, היה לנו את זה לא מזמן, בפרשת נצורה, נגעי בתים, בן אדם כל הבית שלו נהיה נגע, או שחלק מהבית. נתנה, למדנו במשנה במסכת, נגעים, אני נכנס לבית המנוגה, מי שנכנס לבית שיש בו נגע צרת, וחליו על כתפיו, כליו הכוונה בגדיו, הבגדים שלו מונחים, איפה? על הכתפיים, הוא לא לובש אותם. וסנדליו וטבעותיו בידיו, ופה גם כן ראיה שמותר לגבר לבוש, לשים טבעת, אנשים פה מפורש. סנדליו וטבעותיו בידיו, גם כן הוא לא עונד את הטבעת ולא נועל את הסנדל, הוא ואין טמאים מיד. כן? יש דין שמי שבא לבית, כתוב בפסוק, הבא לבית נטמע, נכון? בא לבית המנוגה נטמע. אבל אם היה לבוש כליו בסנדליו ברגליו, וטבעותיו באצבעותיו, זאת אומרת שהבגדים נמצאים עליו, הסנדלים נמצאים ברגליו, הטבעות באצבעות, באופן כזה יש חילוק. הוא טמא מיד, כמו מי שבא אל הבית, ואין טהורים, עד שישב בכדי אכילת פרס. מה זאת אומרת? אם הוא נמצא בבית הזה בשיעור זמן של אכילת פרס, שתכף נראה מה זה, באופן כזה, אז גם הסנדלים והטבעות וכליו טמאים. כן? מה זה אכילת פרס? זה לא עושה לי, לא מבין את זה. מה אתה לא מבין? מה? לא מבין מה, מישהו יכנס ערום לבית? אני לא מבין את זה. עם בגדים עליו, מה? לא, נגיד שהיה לו ראש בגדים, אבל היו לו בגדים אחרים על הכתפיים, נגיד. היה לו איזה חלוק, איזה צעיף. אז הצעיף הזה לא טמא. למה לא טמא? תכף נראה למה. אם הוא לובש אותו, הוא טהור. אם הוא לובש, זה טמא, מיד. אם הוא לא, סליחה, אם הוא לובש את זה, אז יש חילוק, כן? עד שישב בכדי אכילת פרס. אם זה לא בדרך מלבוש, כל מה שנכנס לבית, טמא מיד. מה זה? שוואי שוואי, כן? בואו לכל דבר תבין בעיתו, ואז נבין את כל העניין, אל תדאג, אנחנו לא נמשיך הלאה עד שתבין. אז מה זה אכילת פרס? פרס הכוונה חצי כיכר, כן? לחם? חצי כיכר לחם, שזה מזון שתי סעודות. כן, כן. חצי כיכר זה מזון סעודה אחת, כיכר זה מזון שתי סעודות. עכשיו, בשעה שבן אדם נכנס לבית המנוגה, אז אמרנו שמה? הוא נטמע מיד, בבגדים שלו שהוא לא לבוש בהם, גם נטמעים. נטמעים מיד. אבל אם הוא לובש אותם, אז הם לא נטמעים. אז רק אם הוא נמצא כשיעור אכילת פרס, הזמן הזה, שאכילת פרס, יש לנו מחלוקת לעניין אכילת מצה, זה מתחיל משתי דקות עד תשע דקות. עכשיו תגיד לי דבר אחד, הוא נהיה טמא. כן. איך הבגדים לא נהיים? ככה זה, גזירת הכתוב. הוא נוגע בבגד, נגמר הבגד, טמא. טומאה, הרמב"ם מסביר שטומאה וטהרה זה גזירת הכתוב, אתה לא יכול לדמות דבר לדבר, ואתה לא יכול להבין את כל העניין של טומאה וטהרה, ככה התורה רצתה. וכי, מה זה קשור, זה טמא, זה טהור, מה זה טומאה בכלל, תמיד? זה עניין רוחני. אתה לא יכול, יש פה, אתה לא יכול ללמוד גם דבר מדבר, זה עניין של גזירת הכתוב. עכשיו, מה זה קשור לחיטה? הנה, פה מה שאנחנו צריכים, פה זה הקאץ'. עכשיו, אכילת פרס הזאת, מה זה? פת חיטין, ולא פת שעורים. פת שעורים היא פת יותר מסורבלת, יותר קשה, אוכלים אותה יותר לאט. אז פת חיטין נאכלת יותר מהר, אז השיעור יותר מהר. ומשערים את זה שהוא מסב ואוכלם, שהוא אוכל בדרך הסיבה, כמו בליל הסדר. שאז, איך אומרים, הוא יותר ממוקד, יותר מוכן לפעולה ואוכל יותר מהר. ובלפתן, הוא אוכל את זה ביחד עם הלפתן, עם החומוס, מנגב את החומוס, ככה הפת נאכלת יותר מהר. מאשר בן אדם אוכל לבד, נתקע לו בגרון, קצת יותר קשה לאכול. אז הנה, חיטה, קודם כל דיברנו על חיטה, שכתוב בפסוק שזה משערים את השיעור של בית המנוגה. בואו נראה את הרש"י ונמשיך הלאה. אומר רש"י, בבית המנוגה, כתיב, כן?
כתוב בפסוק, והבא אל הבית כל ימי הסגיר אותו יתמד הארץ, כן? ולא כתיב כיבוס בגדים, לא כתוב שצריך לכבס את הבגדים. עכשיו, כתיב, יש פסוק אחר, שגם כן מובא בעמוד למטה, כתוב, והשוכב בבית... האוכל בבית. לא, אבל אני קורא את כל הפסוק למטה. והשוכב בבית יכבס את בגדיו, והאוכל בבית יכבס את בגדיו. אז פה כתוב שצריך כיבוס בגדים, אז מה קורה? כן? לפני זה לא אמרנו שלא צריך... לפני זה לא כתוב כיבוס בגדים, פה כתוב כיבוס בגדים, אז הגמרא אומרת שלא צריך שבן אדם באמת ישכב בבית, ולא צריך שבן אדם באמת יאכל בבית, אלא בשועה שיעור אכילה, ואפילו לא יאכל. מה שכתוב באוכל בבית, יכבס את בגדיו, הכוונה היא שהוא שוכב בבית, נמצא בבית, כדי זמן של אכילה פרס. בסדר? ואפילו לא יאכל, מדכתיב בספר, כתוב בסוף של הפסוק שקראתי, והשוכב בבית יכבס את בגדיו. אז משמע שאפילו לא בן אדם שלא אוכל, כן? אתה אומר לי, בן אדם שאוכל בבית יכבס את בגדיו, אחרי זה אתה אומר לי, בן אדם ששוכב בבית. אז משמע שלא צריך לאכול. אז למה כתוב אכילה? אתה צריך לשכב בבית, להיכנס לבית, בכדי זמן שאתה תוכל, מה שנקרא תיאורטיקלי, לאכול כדי אכילת פרס. איל כך, הנכנס בו ונושא את בגדיו עמו, שלא כדרך מלבושו, אין אלו בגדיו, בטמאי מיד, כי זה לא הבגדים. פסוק כתוב, לכבס את בגדיו, כן? שאף בהם אני קורא והבא אל הבית, וכשהוא לבוש בהן, בא אל שהייה. מתי שהוא לבוש, אז צריך שהייה. מה זה אכילת פרס? חצי כיכר ששערו בו חכמים את העירוב, שהוא כולו מזון שתי סעודות. אז מה זה חצי פרס? חציו מזון סעודה אחת. פת חיטין נאכלת מהר, מייסב, כן? מייסב דרך הסבא שהיא נאכלת מהר, שאינו פונה אנה ואנה. טוב, עד פה הבנו בינתיים. אוי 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 אוי, לא ממשיכה הגמרא, עכשיו נדבר על שעורה. מה זה מה שנאמר, מה שדיברנו על שעורה? שעורה זה בא ללמד אותנו, יש דין שטומאת עצם מן המת. אפילו עם עצם אחת, מטמא מטמא. כן? לא באוהל, אלא במגע, שנוגעים במת. דתנן, עצם כשעורה מטמא במגע, בן אדם שנגע בו נטמע, ובמסע, בן אדם שהרים, נסע את העצם גם כן נטמע, אפילו אם הוא לא נגע, בעינו מטמא באוהל. בן אדם שנכנס לבית שיש בו עצם מלמד בשיעור שעורה, לא נטמע בטומאת אוהל. ככה זה הלכה למשה מסיני. אז העצם שמטמא במגע ובמסע, איזה שיעור היא צריכה להיות? כשעורה, כמו גודל של שעורה. טוב. גודל של שעורה אחת או... שעורה אחת. זה קטן. כן, קטן. ממשיך. גפן, כדי להביא יין לנזיר, נזיר אסור לו לשתות יין, אסור לו גם כן לאכול חרצנים, זגים, מולבי גפנים, כל מה שקשור. עכשיו, איך אנחנו משערים מה השיעור שהוא חייב? כדי להביא יין. אז אם הוא אכל שיעור של מולבים, מולבי גפנים, זגים, חרצנים, הוא אכל את זה בשיעור של רביעית יין, אז הוא חייב. לא זה רביעית יין. משארים את זה, נגיד עכשיו אתה לוקח כוס של יין. כוס רביעית, כאילו. לוקח כוס של יין, מכניס לשם אתה זגים, חרצנים, ברגע שיוצא רביעית, בשיעור כזה הוא חייב. בסדר? עכשיו, מה זה למה נפקמינה? זה לכולה. כי שיעור של רביעית יין זה שיעור יותר גדול משיעור רביעית מים, בגלל שהיין יותר רבה, יותר סמיך. בסדר? אז לכולה. כי אם אנחנו נשאר במים, אז אפשר לחייב אותו בשיעור יותר קטן. כמה שמלן, רביעית יין. בוא נראה רש"י, כדי רביעית יין לנזיר, שורה שלישית מלמטה, אכל חרצנים וזגים מלולבים כשיעור רביעית יין חייב, ואין שיעור רביעית יין ורביעית מים שווים, כפי שהיין אב והמים קלושים. ויש ברביעית יין יותר ממה שיש ברביעית מים, כדאמרינן בשבת, גבי רביעית דם שיכול לקרוש ולעמוד על כזית. זאת אומרת, רביעית דם יכול לקרוש ועדיין יהיה בזה שיעור כזית. משום זה סמיך, זה מאוד מה שנקרא, איך זה סמיך, כן? פשוט זה. אבל מי דדקליש, משהו שהוא לא סמיך. לא אבל רביעית דדק, כזית, משהו שהוא, מה שנקרא לא סמיך, קלוש. אז הרביעית שלו לא יכול להיות כזית. טוב.
כן. ממשיכה הגמרא, תאנה, כגורגרת להוצאת שבת, יש דין שאסור להוציא בשבת מרשות לרשות, אז על מה, על מה אתה חייב? הסיכה, אתה לא חייב. אלא מה אתה חייב להביא קורבן חטאת, באופן שזה היה כגורגרת. גורגרת זה תאנה יבשה. בעניין הוצאת שבת, כן. מה זאת אומרת? מה זה מה זאת אומרת? אם הוצאת שיעור של משהו חפץ, שזה שיעור של כגורגרת, גודל של כגורגרת, בזה אתה חייב בעניין הוצאת שבת. מעירוב לעירוב. מרשות הרבים לרשות היחיד, או מרשות היחיד לרשות הרבים, או 400 לרשות הרבים, במקום שאין עירוב, כן. למה? כי באופן כזה, זה שיעור חשוב. האמת, למה לא אומרים לעניין יום כיפור? אני חושב שתוספות שואלים את זה באיזה מקום. למה לא אומרים כגוגרת לעניין... לא, שם זה ככותבת, סליחה. רגע, אדוני, אז תן לי אבין משהו. עכשיו, שאומרים לי בבית כנסת, מי שרוצה יכול, צריך להביא מצות או להביא לחם, מהבית, וזה, זה מותר לי לעשות את זה? מותר לך כי פה יש עירוב. אז הכל זה רשות אחת. מקום שאין עירוב, זה בעיה. רש"י אומר, להוצאת שבת שורה אחרונה, דתנן המוציא אוכלים כגוגרת, והיא תאנה יבשה. מה זה כגוגרת? תאנה יבשה. טוב, ממשיכה הגמרא עכשיו לדבר על רימון. מה קשור רימון לשיעורים? כדתנן. זה לעניין טומאה וטהרה. משנה מסכת כלים אומרת, כל כלי בעלי בתים, מדברים שם כלי עץ, כן? שבעלי בתים. מה זה בעלי בתים? כוונה בן אדם רגיל, לא סיטונאי, לא מוכר. אז עכשיו, הוא שיעורם כרימונים. שיעור הטהרה שלהם זה נקב שמוציא רימון. אם נהיה לו חור באופן כזה שהוא שם בכלי שלו, בסל שלו, שם רימון וזה נופל, אז הכלי כבר לא טהור. למה? כי זה כבר כלי שלא, לא, אין לו שימוש. מה אתה יכול לשים בכלי כזה? אפילו רימון נופל. אבל אם זה עדיין, הרימון יכול להישאר שם, אפילו שיש חור, אנחנו אומרים שזה עדיין טמא. למה? נגיד שהוא לא יכול לשים שם עכשיו פולים, הוא ישים זיתים, לא יכול לשים זיתים, ישים אגוזים, לא אגוזים, ישים רימונים. עדיין יש לזה שימוש. זה דווקא כלי שבעלי בתים, אבל כלי של סיטונאי, אומן, שמוכר אותם, אפילו נקב כלשהו, זה כבר טהור. טהור. למה? כי הוא לא יכול למכור את זה כבר. בואו נראה עכשיו רש"י יסביר לנו את כל העניין. רש"י אומר שיעורם כרימונים, ניקב כמוציא רימון טהור. בעלי בתים חסים על כליהם. אם כך, ניקב כמוציא קטניות, מצניעו לזיתים. ניקב כמוציא זית, משתמש לאגוזים. ניקב כמוציא אגוז, משתמש בו רימונים. הבעל של אומן, העומד להימכר, לא אהב את שיעור הבא אחר. כן? שרוב, טוב, עוד לא. ממשיכה הגמרא. ארץ זית שמן שמן. אמר רבי יוסי ורבי חנינא, ארץ שכל שיעוריה כזיתים, כל השיעורים של התורה כזית. מקשה הגמרא כל שיעורי הסל כדעתך, האם עולה בדעתך לומר שכל שיעורי הזיתים? ואיכא אנך דאמרן, הרי אמרנו פה מקודם שיעורים אחרים, חיטה, שעורה, גפן, רימון. אלא ארץ שרוב שיעורי הכזיתים, רוב השיעורים, אכילת חלב, דם, נותר, פיגול, הכל זה שיעור כזית. מה שהוא אומר שרוב שיעורי אכילת חלב, דם, נותר, פיגול. טוב, מה המשיכה? הגמרא דבש. מה זה דבש? ככותבת הגסה, דבש שכתוב בתורה סתם דבש, הכוונה דבש של תאנים. תמרים. תמרים, סליחה. תמרים. דבש של תמרים. ולא דבש, דבורים. דבש, ככותבת הגסה ביום הכיפורים. הנה, זה כתוב פה על כותבת הגסה ביום הכיפורים. קודם שאלתי. מה זה ככותבת הגסה ביום הכיפורים? תמרה גדולה. תמרה בגדולה, ואדם אכל תמרה גדולה ביום הכיפורים, חייב כרת. בסדר? מה זה תמרה גדולה? שיעור של תמר גדול. אז הוא חייב, שזה יותר גדול מכזית, זה פחות מכבצה, יותר מכזית. זה בן אדם אוכל כזית ביום הכיפורים, עדיין לא חייב כרת, צריך לאכול שיעור יותר גדול. רש"י, דבש אמרו בתורה הוא דבש תמרים, וכותבת אית מרה. יא בא ביי ביי ביי. למה אגב ביום הכיפורים, הגמרא מסכת יומא מסבירה, ביום הכיפורים לא כתוב אכילה, כתוב הנפש אשר לא תאונה. אז יש קבלה של רחמים, שרק אפילו בן אדם אוכל כזית, עדיין נחשב עינוי, הוא עדיין לא מיישב את דעתו. מתי הוא מיישב את דעתו אם הוא אוכל שיעור יותר גדול, של ככותבת. כן? אוקיי. מידי למיית הבדעתה ומפקי למינוי. טוב, ממשיכה הגמרא. עכשיו הגמרא, כל זה הגמרא הגיע שמי אומר את זה? רבי חנן. באידך, רבי יצחק שחולק על רב חנן, והוא דורש את הפסוק לעניין קדימה בברכות, מאיפה הוא לומד את השיעורים האלה? אומר הגמרא,
אני שיעורים, אז הוא יענה ככה, הוא יגיד, אני שיעורים בעד ימקטיבה, וכי השיעורים האלה כתובים בתורה, הרי זה לא כתוב בתורה. כתוב סך הכל את הארץ זה כן, חיטה שעורה. אלא מדרבנן, בוודאי שכל השיעורים האלה זה מדרבנן, והפסוק בקרא, אסמכת בעלמא, אז רק אסמכת, הסמיכו את זה על הפסוק. כאילו, שנזכור את זה, כן? יש אסמכת בעלמא, יש כמה פירושים. פירוש אחד, שבן אדם לומד את החומש, הוא יזכור, זה קשור לשיעורים, זה קשור לזה, אבל לא שלומדים את זה באמת מהפסוק. טוב, ממשיכה הגמרא, ביי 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 ביי. טוב, פה זה משהו מעניין. רב חיסדא ורב אמנונא עבדו יתרו בסעודתא, היו יושבים בסעודה, הייתו לקמיו תמרי ורימונה, הביאו לפניהם תמרים ורימונים, שקל רב אמנונא בריך התמרי ברשע, לקח רב אמנונא מהפירות, מה הוא ברך? קודם כל על התמרים, ואז הוא פתר את הרימונים, זו אותו ברכה, כן? אמר לרב חיסדא, לא סביר אליהם, אמר לעד אמר רב יוסף, האם אתה לא סובר כמו מה שרב יוסף אומר, ביתימה רב יצחק, יש שומעים שרב יצחק אומר, כל המוקדם בפסוק זה קודם לברכה? אז מה כתוב קודם כל בפסוק? קודם כל כתוב רימון. אחרי זה כתוב תמר. תמר, דבש זה בסוף. אז למה בירכת קודם כל על התמרים? אמר לי, זה שני לארץ וזה חמישי לארץ. מה כתוב בפסוק? ארץ, חיטה שעורה וגפן תאנה ורימון. ואז כתוב עוד פעם ארץ. אז הארץ, נכון, אתה צודק שהרימון הוא קודם לדבש. אבל הרימון הוא מספר 50 הארץ הראשון. והתמרים זה מספר שני מהארץ השני. אז מי יותר סמוך לארץ? התאנים. לכן בירכתי קודם כל על התאנים. אמר לי, אמר לו, וואי, זה חידוש. מיין יאיבלן נגרי דפרזלה ונשמעי לך. מי ייתן לנו, הלוואי שהיו לי רגליים של ברזל שהייתי הולך אחריך תמיד ומשמש אותך. תפעל מאוד מהחידוש הזה. רש"י אומר, זה שני לארץ, שורה שישית שביעית, ארץ זית שמן ודבש, לכתיב בסייפה דקרא, הפסיק ארץ את הסדר וחזר לעשות זיתים, את דברים חשובים, מתאנים ורימונים. שהרימון חמישי לארץ הכתובה בראש המקרא, ודבש שני לארץ הכתובה בסופו. מן יאיבלן נגרי דפרזלה, רגלם שברזל, נשמעי לך לשמשך, ונלך אחריך תמיד. בואו נראה משרד, או, תוספות. תוספות, זה שני לארץ, מכל מקום, איך דאיקה חיטה וזית, או שעורים ותמרים, אף על גב דשבים לארץ, כן? זאת אומרת, תוספות שואל מה הדין, אם יקרה עכשיו פה חיטה עם זיתים, שתיהם עכשיו ראשונים לארץ, או שעורה ותאנים, מה נעשה? כן? אף על גב דשבים לארץ, מכל מקום המוקדם בפסוק, דהיינו לארץ ראשון, להגיד לברכה, תוספות נביא פה עוד משהו. אתה צודק שמי שקודם לארץ הראשון, מי שקודם לארץ זה יותר חשוב, אבל מה, מי שקודם לארץ הראשון יותר חשוב מי שקודם לארץ השני. בסדר? עד כאן.